חברים יקרים, אני רוצה להסביר לכם. היום יש כבר פטנט שמאוד מאוד כדאי להשתמש איתו. אתם רואים, אני עושה ריצוף. שימו לב, תראה להם את הריצוף. ועבודה ממש נעשתה פשוטה. פעם היינו צריכים לעשות כוחלה ובלגן ומלט. פשוט מאוד אני שם סומסום, מעדק אותו כמה שאני יכול. מיישר, אני עובד עם פלס, אתם רואים? ואחר מכן אני שם את האבנים, ואחרי זה אני שם חול פולימרי. ואני אראה לכם את השלב הבא של ההכנה. כרגע אנחנו מפלסים את השטח, שמים את האבנים, ושלב הבא אני אראה לכם איך עובדים עם החול פולימרי. יום טוב. הגענו לשלב השני בחול הפולימרי. אחרי שריצפנו, פיזרנו את השקית הזאת של החול פולימרי. חול פולימרי מיוחד. פיזרנו את הכל על המשטח, ועכשיו בעדינות, עם מגע, תראה על היום. בואו תראה על המשטח. בעדינות, אתם רואים בעדינות. אני מעביר את הכל ככה, בין החריצים. בעדינות. פשוט חוסך ים זמן של עבודה, תסתכל עליי. חוסך ים זמן של עבודה, פטנט עולמי, כיף לעבוד איתו, ותראו את זה בסוף, אחרי שאני אעשה הרטבה כמו שצריך, ותראו את זה מגובש. זה ההרטבה להתגבשות של החומר, וכמובן צריך לבדוק מדי פעם, להכניס איזה אצבע או להכניס איזה מסמר ולבדוק שזה ממש חדר לבפנים. נעשה עכשיו את ההשפרה. את זה בגשם, לא בהשפצה ישירה, חזקה, כמו גשם אביב. עכשיו זה השלב שאנחנו עושים את ההרטבה, אבל לפני זה נעשה מפוח, נוריד את השאריות הקטנות שיש על האבנים, ולאחר מכן נעשה